רבותיי, זה השיגעון הכי גדול בעולם. זאת אומרת שבמילים אחרות אומרים, אנחנו כן מאמינים שזה יקרה, אנחנו נשבור לך את הטבע. אתה מצד אחד, אני לא מאמין שיבוא מבול, אז למה צריך לשבור לו את הטבע? אתם מבינים את האבסורד? אתם מבינים את האבסורד, את הבלבול והערבוב שמתחוללת בליבו של רשע? הוא מצד אחד מאמין, מצד אחד לא מאמין. זה כמו שסיפרתי לכם פעם, שאחי השם ישברו וחיו, הרב דניאל זר, שליטה, שבמשך שנים הוא עוסק בקירוב, רחוקים, בפרדס קאץ, הוא התחיל שם, בהתחלה בבית כנסת ברחוב חנקי, והוא היה נותן שיעורים, היו באים עשרות ומאות של צעירים, דיבר אתכם לפני 40 שנה, ויום אחד באמצע שהוא נותן שיעור, אז נכנסה אישה אחת, והיא צורחת, באמצע השיעור. מה זה? הרבנים האלה, תלך מפה, תפסיקו לשגע את הנוער, תפסיקו לשגע את המוח, תפסיקו שטיפת מוח, אני לא מפחדת מאלוקים, ככה היא אומרת, מה אכפת לי, אני לא מפחדת ממנו, אני לא מאמינה בו בכלל. אחי, רב דניאל השם ישמרו, אמר לה, גברת, את אומרת שאת לא מאמינה באלוקים, לא, לא מאמינה בו, ולא מפחדת ממנו. אמר לה, את לא מאמינה ולא מפחדת ממנו, לא. אומרת, מוכנה שנפתח את ההיכל ותגיד לי את זה ליד ההיכל פתוח שאת לא מאמינה, את לא מפחדת ממנו? לא, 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 לא. אמר לה, למה? אמר, היא מפחדת שהוא יעניש אותי. ולפני שנייה אמר, שאת לא מאמינה בו, את לא מפחדת ממנו. שמתם לב אחרי שנייה מה קרה? האדם חי בפרדוקס. הוא יכול להגיד לך שהוא לא מאמין? הוא כן מאמין. הוא בולבל לכל המוח שלו.